בסימנה טבע בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אתם לא יודעים לשיר טוב, אתם תעבנים. כן. מה אומר? בראשית התחיל את התורה באות ב'. וידוע, שאלו במדרש ובזוהר ועוד ועוד ועוד, למה התחיל התורה באות ב'. בזוהר הקדוש מובא שהאותיות באו בסדר הפוך. הגיעה אות ת' ראשונה. אמר לה, חוץ מכם, ת' זה מיטה. אני לא אתחיל את התורה בת'. באה אחרי השין, אמר לה, היא ראש השקר. אחר כך רש גם כן, והקוף, הם באותה מפלגה. זו אותה מפלגת אנדרוגינוס של אלה, המסכנים האלה, הבטבחתים. בקיצור, וככה, בא הצדי, בא עוד פר, הצפידיון, כולי, כל אחת מצא בה איזה משהו. סוף הגיע עוד בית. אמר לעוד בית, אני אבטח בך את התורה, שאת בית ברוך. ותהיה ברכה לכל עם ישראל ולתורה יש ברכה. זה לפי הפשט. לפי הפשט, ולמה אין לנו עוד א'? כיוון שלדעת כמה שאתה לומד, את האלף עוד לא למדת. כן, גם התלמוד שלנו, כולו מתחיל בתמיד דף ב' בהתחלה, אין דף א'. אבל יש עוד ביור יותר עמוק, שבא להגיד שאדם ידע ב' זה שם בית. מה זה בית? אתה עכשיו באיזה בית, אנחנו בעולם הזה זה בית ערי, זה לא בית קבע, כי אף אחד לא נשאר פה. בסוף הולכים. יש 100, 120, 130, 190 לא ראינו. היה בדור של מתושלח, אבל עכשיו... ‫בינתיים זה ערי, זה לא קבע. ‫לכן התחילה התורה בעוד ב' ‫ללמד את האדם שהעולם הזה ‫דומה לפרוסדור. ‫התקן עצמך בפרוסדור, כדי שתיכנס לטרקלין. לכן התורה התחילה באות ב' להורות לאדם שזה ידע, זה הבית שלך. מי זה הבית? זה התורה. זה הבית שלך. אז העיקר יהיה התורה והעולם הזה הרי. איך כתוב? יעקב נשא סוכותה ואיבן לו בית ומקנהו עשה סוכות. סוכה זה הרי. בית יותר קבע מסוכה. אז יעקב אבינו עליו השלום נסע סוכותה, נסע סוכות, אבל ואיבן לא בית, זה בשביל התורה. הבנים שלו עומד אותם תורה. מקנהו קניינים, כסף, בנקים, הכל עשה סוכות, הכל ערי, לא קבע, לא עשה את זה בדרך קבע. וזה בא מוסר לאדם, שאדם ידע שהעולם הזה הבל וריק, הבל הבלים, הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. עוד אומר מה זה שהתורה התחילה באות ב', שאדם ידע שמפני מה, יש במדרש הבא לשון נוספת. מדרש הבא אומר שהאות ב' עמדה מהצד, באה אות א' והייתה צועקת מיום שניתנה התורה, מיום שנברא העולם ועד יום שניתנה התורה. 2,440 שנה הייתה האות א' צועקת לפני השם יתברך, עומדת לפני כיסא הכבוד ואומרת לו, למה לא התחלת את התורה בי, את העולם בי? למה בראת את העולם בעוד ב'? הרי אני א', ואני קודמת. אמר לה, א', א', את יודעת שהעולם הזה, עיקרו זה תורה. כי בסוף מי נשאר פה? מי שלומד תורה. מה נשאר מהעולם? כל הלימודים והטכנולוגיה, הכל משתנה. מה שהיה טוב אתמול, היום כבר לא שווה. מחר יהיה עוד יותר לא שווה. אז כל דבר, אתה רואה שכל מקנני העולם הזה, הכל זה אופנות מתחלפות, הכל בטל ומבוטל.
כהרס הנשבר. אז זה דבר שאין בו ממש. אמר לה, אז מה העיקר בעולם? תורה. תראה, תורת משה רבנו, עד היום מזכירים את משה רבנו. תראה, כל חכמי ישראל שהיו בכל הדורות, כתבו ספרים וכולי, נשארו הספרים שלהם, קניין עדי עד, בניין עדי עד. זה הכי חשוב. ועם ישראל זה העם הכי אמיתי. הידוע היה, פעם היה בבריטניה, לפני 300, למעלה מ-300 שנה, חכם גדול מחכמי אומות העולם, היה בבריטניה, קראו לו קנט. הוא אמר פעם, שתדעו, אמר לכל הגויים, אמר להם, תדעו, איך נדע שעם ישראל הוא העם האמיתי? אומר, אין עם בעולם שנרדף כל אורך ההיסטוריה, מיום שהוא התחיל, מאברהם אבינו, עד היום ההוא, ועד היום הזה גם כן. אין עם שנרדף כמו עם ישראל. והוא חי וקיים. וכמה שמנסים להכחיד אותו, לא מצליחים. אמר להם, תראו כמה אומות היה בהיסטוריה. הזכיר להם שמות. הם היו בקיאים בהיסטוריה. כל מיני שמות. איפה אלכסנדר מוקדון, איפה פרעו, איפה אנטיוכוס, איפה אחשוורוש, איפה כל אותם מלכים, שרים, וסגנים. לא נשאר מאף אחד מהם כלום. עפר ואפר אפילו אין שלהם. תפתח את הקברים שלהם, אין כלום שם. כלום, פשוש. אז, אבל עם ישראל הוא נצחי. זה סימן שהתורה היא נצחית. אותו דבר, זה לפניו, קדם אותו כבר חכם אבי אברהם אבן עזרא. כותב, איך נדע שטוב לעשות מצוות? אומר, אני שאלתי, תפסתי הרבה אנשים שעשו עבירות. ושאלתי אותם, אתם מתחרטים? אמרו, כן. מתחרטים על העוונות שעשינו. גנבים, שודדים, נועפים, כל מיני, השם הצילנו, היו, והתחרטו. אבל שאלתי אלה שלמדו תורה, או אלה שהלכו לבתי כנסת, או אלה שישבו, קראו תהילים. התחרטתם אי פעם, אתם מתחרטים על זה שאתם... אמרו, לא! אנחנו חס ושלום, אני לא מוכן למכור את פרק אחד של תהילים במיליונים מיליונים. אומר, זה סימן שתדע שהתורה היא אמיתית והיא נצחית. מכאן אנחנו נדע כמה ערך התורה הגדולה, הקדושה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ואנחנו צריכים להמשיך את השמחה של שמחת תורה הלאה. רבינו חיים פלאצ'י מביא, עליו השלום, בשם הרב קמח סולת, זה היה אחד מגדולי הרבנים באזמיר לפני 400 שנה. אותה תקופה של רבי אליהו האיתמרי, בעל שבט מוסר במדרש אליהו, רבי אליהו האיתמרי כתב איזה 60 ספרים. על התורה לבד כתב, תדעו, 7 חיבורים. חבל שהיום אין את כולם, יש בה אולי באוניברסיטות ועוד, ולא מדפיסים אותם. צריך מישהו לקחת יוזמה להוציא את הספרים שלו. כתב המון, והיה בעל ידע עצום, רואים ממדרש תלפיות לבן, איזו חוכמה הייתה לו, היה בקיא אפילו במדע, בכל מיני דברים, ברפואה, בכל המקצועות שבעולם. והיה חסיד גדול, קדוש, איש קדוש ונורא. קיצור הדברים, אז הרב קמח סולת כותב, תדע, 12 ימים, 12 יום, ממוצאי שמחת תורה. והלאה, זאת אומרת, שמחת תורה היה כמה לחודש? כ' ב', כ' ג', כ' ד', כ' ה', כ' ו', כ' ז', כ' ח', כ' ט', למד. אחר כך, א' חשבן, ב' חשבן, ג' חשבן, ד' חשבן, 12 יום. זה כנגד 12 החודשים האלה. אומר, ואם יש לנו השנה, יש לנו גם 13, אז תיקח גם את החשבן. אז כל הימים האלה, איך שאדם ישמח בהם בתורה, כך ישמח כל השנה. לכן צריך להיזהר בימים האלה מאוד. רבי חיים פלאצ'י כותב את זה במועד לכל חי, זכותו תגן עלינו. אז כך כותב בשם הרב קמח סולת. מכאן אדם ידע כמה הימים האלה חשובים. יש גם כאלה שהיו נוהגים, מובא בספרים, בראשונים עוד, שהיו השבת עושים את הקפות. עכשיו, ביום שמחת תורה, למה? בשמחת תורה מעלים את כל הקהל.
אז התפילה מתארכת, ויש גם תיקון הגשם ועוד, ושירים ושלחות, אז לא היה להם זמן לעשות הקפות. אז את הקפות היו עושים השבת, שבת בראשית. אני זוכר שעוד שהייתי ילד, היה כמה קהילות, גם של אשכנזים, גם של ספרדים, שבת בראשית היו עושים את ההקפות. היו קמים קצת יותר מוקדם, ואחרי זה, איזה שעה, שעתיים, עושים הקפות והולכים לבית. אז למה? סימנת תורה, זה תחילת ספר תורה. אתה פותח את ספר תורה, מתחיל אותו בבראשית. לכן זה עניין גדול. אותו דבר רבנו הרב חידה כותב, שהמנהג הוא מי שתרם ספר תורה חדש לבית הכנסת, לקרוא בו שנה שלמה. מתחילים בבראשית. למה? שכדי שיקראו בו, אז יגיעו אותו יותר טוב. ככה אז היו מגיעים גם כל שבת בשבתו, את הפרשה של אותה שבת. כך כתב השלש. היום בעוונות הרבים, יש זלזול חמור בנושא הזה. הנושא הזה ירד מטה-מטה. אבל אני זוכר שהייתי ילד, היה, אפילו בחור הייתי, היה סופר מיוחד, בא לבית הכנסת אצלנו, אבא היה שם לו את הספרי תורה, והיה יודע איזה ספר תורה יוצא בשבת, איזה במנחה, מיין ראשון, מיין שני, והיה מגיע את כולם, ובודק אותם שלא, כי גם עם הזמן, הרבה אותיות קורה שהן מתפוררות או נשרות, או קורה להן איזה דיבוק. לפעמים גם, חוץ מכותכם, הרוק של החזן, כשהוא קורא, אף רוק מהפה שלו, ואז עושה באותיות דיבוקים. זה דבר ידוע. לכן צריך להיזהר. אז היו עושים בדיקה, בודקים את הספר התורה לפני כן. גם הרב חידה כותב שטוב שיקרא את שניים מקרא מתוך ספר תורה ביום שישי. כך כתב רבנו הארי. אז כך היו נוהגים. למה? אומר בינתיים, הוא מגיע את הספר תוך כדי הקריאה. הוא רואה אדם שבקי, יודע איזה אותיות זה צריך תיקון, איזה לא צריך תיקון, או יש איזה דיבוק או פירוט או איזה דבר. מיד הוא מטפל. ואז יבוא בשבת שלא יהיה ביזיון לספר תורה. זה לא כבוד הספר תורה שמורידים אותו. מעשה לא מורידים אותו, אלא משאירים. אם מצאו פסול, לא מורידים את הספר, משאירים אותו על הטבעה, מוציאים אחר נוסף. אז כן, צריך להיזהר בזה, שלא לעשות דברים שיגרמו לספר תורה ביזיון, חס ושלום. זה הסדר. אז בקיצור, מכאן למדנו כמה שבת בראשית יש לה חשיבות מיוחדת ומיוחדת במינה. אז כך כותב רבי עקיבא, יש לו ספר, מדרש, אותיות לרבי עקיבא. שם הוא כותב שהקדוש ברוך הוא קרא לאות א', ואמר לה מפני מה את עומדת מהצד? הלא את א', ואת זה, את מבורכת. אז אמרה לו, אני ראיתי שבראת את העולם באמת. ומה אני אעשה? וגם אתה התחלת את התורה בראשית. אמר לה, לא, אני אעשה מתן תורה, ואותך אני אשים בראש. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. אז זה אות א'. המדרש הבא כותב, 26 דורות הייתה אות א' עומדת ומתחננת לפני הקדוש ברוך הוא. ואומרת לו, בראת את העולם באות ב', ואותי השארת, אמר לה, אל תדאגי, יבוא היום, אז 26 דורות, למה? 10 דורות מאדם ועד נוח, ועוד 10 דורות מנוח ועד אברהם, אחר כך, אברהם, יצחק, יעקב, לוי, כהת, עמרם, משה, 26 דורות, עד שבא משה רבנו, ואז התחיל את התורה, 10 הדיברות באות א', אכן, זה, יש פה עניין גדול. אז אומר זה, כל העולם כולו נברא בשביל התורה. לכן אמר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בשביל התורה שנקראת ראשית. איפה ראינו? במשנה. איך כתוב במשנה? אהלן, יא משה, מה שלומך? לא ראיתי אותך 30,
לשש שנים. מה? מתי היית פה? אולי עשת מסיכה אולי. פנים חדשות, כן. אז מה, אז איפה ראינו? איך כתוב? אדוני כנעני ראשית דרכו, קדם מפעליו מאז. כך כותב שלמה המלך במשלי. ועוד, בשביל ישראל שנקראו ראשית, שנאמר, קודש ישראל אדוני ראשית תבואתו. כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם נאום אדוני. תגיד את זה לאיראנים, שיזהרו, לא יתחילו עם עם ישראל. מי שמתחיל איתם, בסוף אוכל אותם. כן. אז זה עוד א', זכתה אחר כך שהתחיל בה את עשרת הדיברות, וכתב לנו את התורה, אמר לה, אני אפתח בך. ולכן זכתה אות א', שהיא... עכשיו, בא הזוהר עצמו, שואל אחר כך, אומר, למה התחיל את התורה בסדר הפוך? הרי הביא אותם תשרק, תו, שין, קוף, רש, רש, קוף, ואחר כך צדי, וכן עשה הדרך. ברוך אתה, אלוהים, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז הזוהר אומר, לפני שאם היה מתחיל את התורה באות א', היה אור גדול מתגלה בעולם, והעולם לא היה יכול לסבול, היה נשרף מהאור של התורה. ועד כדי כך, וגם אפילו גם את הבריאה עצמה, השמש, הירח, היו מתפשטים, והאור שלהם היה אור עצום, והיה מסנבר, אי אפשר היה לסבול. אז לא את החום, לא את הקור, לא את כל, את כל העניינים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? התחיל מתף, שזה ברוורס. ואז לאט לאט התחיל עם הכוחות החדשים יותר, ולאט לאט חיזק את העולם, כמו שהגמרא אומרת. עמודי הירופפון היה העולם אפילו, שברא אותו, עדיין היה מתמוטט. הם הקדוש ברוך הוא, והם עמדו. אז זה הסיבה שהתחיל את התורה, התחיל מאות דף, באו לפניו האותיות בסדר הפוך, כדי שהעולם יוכל לסבול ולהתקיים באור של זה. אותו הדבר כותב הזוהר הקדוש, לא הולכם, לא יבוא ולא יהיה. כשאדם מסתלק מהעולם 30 יום קודם, נשמה שלו יוצאת, הולכת. הולכת ובאה. איפה הולכת? הולכת לראות את המקום שלה בגן עדן. למה? אחר כך המעבר הוא מאוד חריף. ואז היא יכולה לקבל הלם מהמעבר. ואת האור שם היא לא יכולה לסבול. אז גם כדי שיתכוננו שם. שם הזוהר כותב דבר מאמר מבהיל מאוד. אומר שאם רשע צריך למות, אז מודעים ב... כרוז בשמיים, 30 יום מראש, על כל אחד, מה שקורה איתו. כל אלה שנענו עליכם, שקרה להם מה שקרה להם, ו-30 יום מראש כבר הודיעו. בקיצור, אז הרשעים בגיהנם מתחילים לבכות. למה הם בוכים? חבר שלהם מגיע. הסחבום מצפון תל אביב, משם, מהחבר'ה, צריכים לשמוח. אלא מבעירים את הגיהנם, מעלים את הטמפרטורה יותר. אז הם מתחילים לצעוק, נוראות. לעומת זאת, אם חס ושלום לא יבוא ולא יהיה צדיק, הולך לעלות לבית עולמו, 30 יום מראש מכריזים, ואז בגן עדן מקשטים אותו. 30 יום מקשטים אותו. מכינים לו חופות, מכינים לו פרחים, תזמורות, איזה ריחות, איזה בשמים, איזה דברים, מאכלים שם אין אוכל, לא אוכל ולא שתייה. אבל יש שם עולם הבא, אין בו לא אכילה ולא שתייה. אלה צדיקים יושבים על תורותיהם וראשיהם ונהנים בזיו השכינה. אז יש שם אורות, יש שם שירים, נגינות, וכן אז זה הדרך דברים שמסמחים את הנפש, את הנשמה, ובשמים וכל מיני ריחות. אז מקשטים את גן עדן לקראתו, והם ססים לקראתו, והקדוש ברוך הוא גם כן שמח.
אבל פה, בצער שהולך צדיק לא יבוא ולא יכן, תפלל תמיד על הצדיקים שישארו בחיים, ישארו איתנו, יש מי שארגן עלינו בדור הזה, בפרט דור כזה יתום. אז זה אותו עניין, על אותו, על אותו משקל זה הולך. למה? אה? חומש, יפה, יפה לך. רבנו ארי כותב שהעולם, שהתורה שניתנה לנו היא תם הבריאה. ולכן אנחנו מתי מזכירים את הרב לציון, ברוך אלוהינו. שבראנו לכבודו, שבראנו, זה עולם הבריאה. והבדלנו מהטועים ונתן לנו תורת אמת. וידוע שרק עולם האצילות זה רק העמידה. אחרי העמידה אנחנו יורדים לעולם, מורידים את האור לעולם הבריאה. אחר כך יורדים ליצירה, בקווה. שיר של יום, לא, כן, בשיר של יום, סליחה, לפני קווה. בבית יעקב לכוון אליך, זה יורדים לעולם היצירה, שיר של יום. קווה יורדים לעולם העשייה. אז אם כן, זה התורה מעולם הבריאה. אבל התורה של עולם האצילות גנז אותה. גנז אותה איפה? זה אור של ששת ימי בראשית. למעשה זה אור שבעת הימים זה נקרא. והיה אור הלבנה כאור החמה. ואור החמה יהיה שבעתיים. כאור שבעת ימים ביום חבוש אדוני שבר עמו ומה חצמקתו ירפא. אז זה יהיה לעתיד. לעתיד לבוא שיבוא משיח, הלבנה תהיה כמו השמש, שני מלכים יהיו בכתר אחד, נראה בהמשך אנחנו עוד בעזרת השם נספיק, נגיע לשם. אז שמה תראה שזה אור שבעת הימים, זה אור של האצילות. אז אור האצילות הוא העלים אותו. למה? המדרש אומר שברא את העולם באות ב' ולא באות א'. למה? אות א' זה אור. וזה בעברה אלוהים את האור כי טוב. הוא הקדים אותי קצת. זה עוד כמה פסוקים. ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. אז פתאום נהיה, בהתחלה קרה אור. פתאום לחושך קרה לילה. מאיפה בא החושך פתאום? כי החושך זה היעדר האור, כך כותב הרמב״ם. זה לא בריאה בפני עצמה. היה חושך, כי כתוב, חושך הפן התאום. ככה היה העולם בהתחלה. הרי זה אמר, ויהי אור, אז נהיה אור. אז החושך, מאיפה בא החושך? אז זה החושך שהיה, שאין תורה, יש חושך. אז האור, מה זה האור שברא גם ביום הראשון? זה לא אור פיזי רק הוא, זה הפיזי. הרי למעשה האורות, מאורות עצמם נבראו ביום רביעי. ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול והמאור הקטן. אז, אבל האור של יום ראשון זה אור שכלי, שאדם בשכל היה יכול להעמיק ולדעת את כל מה שיש בעולמות העליונים וגם מה שיש פה בעולם הזה. אז ראה שיש רשעים בעולם, מיד עמד וגנזו לצדיקים לעתיד לבוא. האדמורים אומרים שהם זכו לזה, אני לא יודע. אני לא עשני אדמור, אז אני לא יכול להגיד לך. אבל כתוב שלא, שאין בעולם הזה לא שייך. למה? וימנע מרשעים אורם. כי אם היה האור הזה מתגלה, היה אדם יכול לעשות הכל. היה דומה לבורא, חס ושלום. אז מה ההבדל בינו לבין בורא העולם? חס ושלום, לכן מנע את זה מהרשעים, בגלל הרשעים. לעתיד לבוא, יבטל את הרע, יבאר אותו, בלעם מוות לנצח. אז אם כן, יהיה האור הזה, אנחנו נזכה אליו. יהיה האור הזה, אז זה האות א'. מה שאתה אומר, זה יש עוד מאמר אחר, שבמדרש כתוב, שהלוחות היו אורכן שישה טפחים. ורוחבם שישה טפחים. קו יחול היו בידי מי שאמר והיה עולם שני טפחים. ובידי משה שני טפחים. וביניהם היה שני טפחים רווח.
כשעשו את העגל הערב רב, מיד הקדוש ברוך הוא חטף את הלוחות מיד משה. מה עשה משה? תראה מה זה, זה פלא פלאים. נאבק עם הקדוש ברוך הוא, זה לא, בשכל לא מתקבל דבר כזה. משה ענב שבענבים, משך. אז הקדוש ברוך הוא מושך מפה והוא מושך מפה והוא צועק והוא מבקש, מתחנן. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רצה להתחיל את התורה, זה מה שאמר ראשי כאן בפרשה. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה, אלא מהחודש הזה לכם. למה? מה זה תורה? תורה זה לא סיפורים, זה לא היסטוריה, תורה זה מצוות. אז המצווה הראשונה שהצטוו ישראל הייתה, חודש הזה לכם ראש חודשים, קידוש הלבנה, כזה ראה וקדש. אז מה, הנה השבת אנחנו נקדש נברך את החודש, זה קידוש הלבנה, כמו קידוש לבנה. אז אם כן, מה היה פה? אז רוצה הקדוש ברוך הוא להעלים מאיתנו את חומש בראשית, וגם חלק משמות מתחיל ישר החודש הזה לכם. אז אדם היה קורא, לא יודע מה הייתה ההיסטוריה. ניסיון אברהם, פתאום רואה, זכרתי בריתי אברהם. מי זה אברהם? הוא לא מכיר אותו. הוא מכיר את אברהם בוזגלו. הוא לא מכיר איזה. מי זה יצחק, יעקב, יצחק מרקוביץ', וכן עשה הדרך, מה? אז פתאום, אלא, אז העלים אותו. לכן ספר ראשית הוא ספר האמונה, כך קורא לו הרמב"ן. נחמני, הרבי משה נחמני קורא לו ספר האמונה. אז יש בו, מי שמתעמק בו, מוצא שם אוצרות, אוצרות, של אמונה וכל בריאת העולם וכל זה. בסוף מה עשה משה? השאיר בידו עוד טפח. אז הקדוש ברוך הוא העלים טפח אחד. טפח אחד זה החומש הראשון. זה לעתיד לבוא, בזמן שיבוא משיח, הקדוש ברוך הוא בעצמו יבוא וילמד אותנו את החומש הראשון שמתחיל באלף. וזה עולם אצילות, לכן אצילות מתחיל באלף, בריאה מתחיל בבית. כך כותב רבנו ארי, כך מובא גם בזוהר הקדוש. זה כך יהיה לעתיד לבוא, יהי רצון יראו עינינו, וישמח ליבנו בקרוב. אז זה אומר, לכן הייתה אות א' צועקת, אמר לה, אני אפתח בך. בא רבנו ארי ואומר, אז מדוע יש דין? אז הוא אומר, זהו, בגלל שגדול, הדין הוא גדול, ואיך אפשר לדעת שיהיה גבול ומידה לכל דבר. לכן עשה הקדוש ברוך הוא, הכל יתחיל מזה, והתחיל בבית. את האלף העלים אותה, כי אחרת היינו יכולים לסבול את האור. אותו דבר מסופר רבנו ארי, רבי חיים ויטל כותב, שהתחננו פעם התלמידים לפני רבנו ארי, ואמרו לו, למה כבודו לא כותב לנו ספר? כי מי הכתב את כל הספרים שלו? רבי חיים ויטל. אמר להם, אני לא יכול לכתוב. למה אתה לא יכול לכתוב? אמר להם, כשאני בא לכתוב, מיד מתפרץ כל המילים בבת אחת. ואני לא יכול לצמצם אותם בשורה או שתי שורות, מה שאני רוצה. משפט אחד שאני בא לכתוב, יוצא ממני אלף משפטים. אז אני לא יכול להשתלט על זה. אז יש אצלו שטף של דברים מעל השכל. אז הוא זכה לאור גדול מאוד, אז לכן הוא לא כתב, הוא נתן לרבי חיים ויטל, שהוא אותה דבר תראה רבי שמעון בר יוחאי, לא כתב ספר הזוהר, לא הוא כתב. מי כתב? רבי אבא. קראנו את זה בליל שבועות, בהושענא רבה קראנו הדרה זוטה, זה בפטירת רבי שמעון. בליל שבועות קוראים הדרה רבה, שמה כתוב, שהוא אסף את כל התלמידים, את כל העשרה, העשרה התמנו כרמד רבי שמעון, והוא אמר, וכך אסדר נא לכו. רבי אלעזר ברי ילאה, הבן שלו, רבי אלעזר, יגיד בקול את מה שהוא אומר. ורבי אבא יכתוב, ושאר חבריה ירחשון בספרתיהו. זאת אומרת, הם היו עשרה, השלושה מהם, רבי שמעון אומר את דברי התורה. מי שמפרש אותם זה בנו רבי אלעזר. ומי שכותב אותם זה רבי אבא. ושאר החברים, השבעה, איתה, השאר
היו חוזרים על, על המילים בשקט, ואפילו לא מוצאים בפה אלא בלב. ככה. אז למה רבי אבא? ככה בנו ארי שואל. משיב, כיוון שרבי אבא היה יודע איך לצמצם את כל המילים במילים שלנו. כי אחרת זה סודות עמוקים מאוד, שזה כמו ים של דיבורים. תראה את שורה אחת מהדרה רבה, בא רבנו ארי בספרו עץ חיים, כתב על זה כמה פרקים, על שורה אחת בהדרה. אז תאר לך אם רבי שמעון היה אומר את כל הפירושים שלו, כל הביאורים, לא היית מספיק. איך אמר רבי נעזר? אם יהיו כל הימים דיו, וכל השמיים יריעות, וכל הקנים קולמוסים, וכל האנשים הבריות לבלרים, לא יספיקו לכתוב את התורה שלמדתי מהרב שלי, מי זה רבן יוחנן בן זכאי. תאר לך, ככה הם היו, התורה שלהם הייתה, זה ים ענק, ממש ים. למה? אתה רואה כמה מפרשים יש על השס, אי אפשר לספור אותם. אתה יודע שעל הרמב״ם לבד חיברו למעלה מ-1500, אני ספרתי, למעלה מ-1500 חיבורים על הרמב״ם. ואז תאר לך על הרמב״ם לבד, מה על השס? אתה לא יכול, אין מספר, ויש הרבה כתבי יד שעוד לא יצאו לאור בכלל, ויש שלא ידוע עליהם. אז תאר לך, כל התורה הזאת הייתה ביד משה רבנו, והייתה ביד האבות הקדושים. אם הם היו כותבים, אז כל הקושיות והתירוצים וכל אהבה אמנה וכל הפירושים והמדרשים ומה שיש בתורה, הכל היה צריך להיכתב. זה אי אפשר היה, לא היה. זה מה שהיה אצל רבי, מה שאומר רבי אליעזר הגדול. אם היו כל הימים דיו, לא יספיקו. זה לא גוזמה, אלא זה מציאות ממש. וזה מה שיהיה לעתיד לבוא. אבי היה אומר לי עליו השלום, מה עושים הצדיקים בגן עדן כל הזמן? למה הם, אין להם זמן אפילו לבוא בחלום? היה פעם אחד, היה מקשקש לו שאבא שלו היה חכם, בא אליו בחלום. אמר לו, טמבל, אתה חושב שאבא שלך משעמם לו שם למעלה, אין לו מה לעשות, איך לבוא אצלך בלילה לבקר אותך? והוא יושב שם, לומד שם סודות התורה, בפרט בלילות שם, איזה תורה יש להם. אז היה אומר לי, אתה יודע מה הצדיקים שם לא רוצים להפסיד אפילו רגע, מה הם רואים חידושים, מה הם רואים איזה אורות. וכל תורה שהם לומדים זה לא רק לראות, ללמוד את התורה, זה לראות את האורות עצמם, מהירים, מזהירים, עוד שמש, עוד, כמו תגיד שמש וירח וצבעים, ואיזה גוונים, ואיזה קישוטים יפים. למה אנחנו אומרים, הרחמן יזכנו לשב בסוכת אורו של לוויתן? מה זה אורו של לוויתן? כתוב, תפתח ספר איוב ותקרא, תקרא את המפרשים על איוב שם. איזה תמונות יפות, איזה נופים, איזה כל סוגי בעלי החיים, כל סוגי האילנות, כל סוגי הפרחים שאתה לא יכול לעלות על הדעת שקיימים בעולם, יש שם בלוויתן, באור שלו. אז תאר לך, והפסוק אומר, תמלא בסוכות אורו, אז כל מי שישב בסוכה, זוכה יושב בסוכת אורו של לוויתן. אז תאר לך כמה אורות יש שם. אז זה הצדיקים כל רגע. אותו הדבר רבי יעקב צמח, תלמידו של רבנו ארי שואל, מה, איזה עונש קיבל אליהו הנביא? כי הוא אמר, כי עזבו בריתך בית עם ישראל. אז העניש אותו ואמר לו, חייך שאתה תלך לכל ברית מילה וברית. כיף, מה? הוא בא אליהו הנביא, אתה יודע מה זה? כל פעם באיזה אולם, באיזה זה, תזמורות, ומצות מהחיים לכאורה. אומר רבי יעקב צמח, כן, הוא יורד לכאן. באותו רגע שהוא יורד בשעת הברית, ממש, הוא יורד רק בשעת הברית, החיתוך. בשנייה הזאת הוא מפסיד את האורות החדשים שיש כל רגע שם בעולם. ושם בעולם זה מתחדש כל רגע, זה לא אותו אור שרואים אותו. זה לא אור שאתה רואה אותו קבוע, הוא מתחלף כל רגע. אז זה כמו, אתה יודע שמי שאלה שרואים בכוכבים, למשל האסטרולוגים והאסטרונומיה, יותר נכון, האסטרונומיה זו חוכמה מאוד מאוד מרתקת. למה? שם הם רואים את המהלך של הכוכבים דרך מצפה הכוכבים, אז הם רואים את הכוכבים איך שהם טסים באוויר ואיך שהם כמעט מתנגשים, ואף פעם אף אחד לא קרא
שעשו כוחם. אתה יודע, אני נער הייתי גם זקנתי, תראה כמה שערות לבנות יש לי. מי שהייתי ילד, הייתי שומע מדי פעם, ביום זה וזה יהיה התנקשות של כוכבים, ויהיה כמו 50 פצצות ממן. וואי, והיינו מתארים מה זה ואיך זה, וזה יהיה בום, והעולם ישמד, העולם ית... ואף פעם, תראה, העולם נשאר אותו דבר. ועד היום יש לנו כל מיני נבואות, כל מיני תעשיות, של... ואף פעם לא קורה. מה קורה? אז אומרים, הראשון בדברו מערב הרבי בחוק, מה פתיח השער בתבונה, משנה איתי מחליט הסימן, מסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. לכל כוכב יש לו מסלול. ואתה יודע כמה כוכבים יש? אין להם מספר. תאר לך שעד היום המדענים, כל פעם מגלים עוד גלקסיות. ועוד, ועוד, ועוד. כל חודש כמעט, אין חודש שהם לא מגלים עוד. אז תאר לך כמה כוכבים יש, אין מספרים בכלל, לא שייך, אין מחשב שיכול לספור אותם. אז תאר לך, וכל אחד יש לו מסלול, והם הולכים ונעים אחד בתוך השני, אתה מכיר את האלקטרודות שמציירים לך, זה בדיוק ככה, זה הולך כמו תסבוכת, ולך זה לא נראה בכלל, אתה, לא, אתה מתבלבל מלהסתכל, אבל לכל אחד יש מסלול שלו, והמרחבים אינסופיים, אז ככה זה גם הנשמות, ככה זה גם האורות שם למעלה. אז הצדיקים שם בגן עדן נהנים מן הנאה שאי אפשר לתאר אותה. הרי מה היה בסוף ההדרה? תנה, 10 עלו ו7 נפקו. 3 נפטרו שם, מה קרה? אז רבנו ארי כותב, 3 היו רבי חזקיה, רבי עשה, רבי יוסף בר יעקב. אלה 3 תלמידים של רבי שמעון. ‫שארו, הם אחרי שגמרו את ההדרה, ‫ראו אותם מתים. ‫מה קרה? ‫נשמות שלהם נדבקו שם, ‫מרוב שהם התרתקו ‫למה שהם ראו שם למעלה, ‫הם לא יכלו להתנתק בשנייה. ‫אז עד כדי כך... ‫אז הם נקברו שם באותו מקום. ‫מקום ההדרה היום ידוע, ‫שאתה נוסע לקבר רבי שמעון בדרך, איזה כמה קילומטרים לפני קבר רבי שמעון, 3-4 קילומטר. יש שם סמטה, שביל שמוביל לקבר רבי טרפון. טרפון קבור בראש ההר. אז בתחילת השביל, אחרי קילומטר אחד, אתה רואה שם את מקום ההדרה, ויש שם חצובה בסלע, אז רבנו ארי ביקר שם. והוא מתאר שם בשער הגלגולים את המקום. והמקום הזה היום שופץ ו... שם קבורים שלושת התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי. למה? כי שוב, האור הזה מאוד מרתק, מאוד זה. טוב, אתה גם גרמת לנו להתרתק עכשיו, אז תעשה טובה, בוא נמשיך. אז הוא אומר, וירא אלוהים את האור כי טוב. מה זה אור זה? אור השכל, שהיה רואה למרחקים וראה סודות עמוקים. טוב, אחרי זה כתוב את המאור הגדול לממשלת היום, את המאור הקטון לממשלת הלילה. הגאון מווילנה, ידוע, הוא קיבל על עצמו גלות. תראה, כל הצדיקים ככה היו. עליו השלום, רבנו ארי לא גלה ממצרים לפה, ורבנו חיים בן עטר, שנתיים גלה בגליל כשהוא בא לארץ. שנתיים גלה בגליל עד שעלה לירושלים. בירושלים כמה הוא חי, בקושי, שנה לא היה לו. בקושי שנה, פחות משנה. הוא הגיע בחודש אלול, עשה את ימים נוראים כאן, ואחר כך בחודש תמוז הייתה מגפה והוא נפטר. פחות משנה הוא היה פה, רבנו חיים בן עטר. עכשיו אותו הדבר היה הרמק, עשה לקח על עצמו גלות. ראשי, 7 שנים נדד מארץ לארץ ומעיר לעיר. כמו עני, הוא התחפש לעני. ומה היה עושה? כותב קונטרסים על הגמרא, והיה נכנס לבית מדרש, איזה מסכת לומדים פה? הוריות? כותב להם מיד פירוש על הוריות, שם אותו שם. לכן תראה בתוספות כתוב, פירש בקונטרס. מי זה קונטרס? זה ראשי, הם לא ידעו מי זה. כתוב קונטרס. אחרי זה היה מגיע לאיזה מקום, לומדים בבא בתרא, כותב להם את הפירושים, ושם להם על השולחן בלילה, והם לא יודעים מי זה הגיע. רואים כאילו איזה דמות עני והיה מסתובב ממקום למקום וקיבל עליו גלות בשביל השכינה הקדושה שאנחנו לא נסבול בגלות.
היה אוהב ישראל מאין כמוהו. תראה, הוא כותב, יש שם איזה קינה שהוא כותב בסוף הפירוש שלו, חבל שלא הדפיסו את זה בראשי עצמו. תורה תמימה, 2000 שנה קדומה. אני לא זוכר את ההמשך, איך כל חרוזים כאלה יפים, זה לפקוד לקרוא את זה. הוא אומר, תבקשי בעם ישראל שסובלים בגלות, כמה היה סובל מסכן. אז ראשי סבל, הגאו מבינה גם כן, נדד 7 שנים. ממקום למקום. לאחד המקומות שהגיע, אז היה בדיוק שבת בראשית. אז אחד הכיר אותו, שהוא הגאון. שאל אותו, אמר לו, תראה, יש לי מחזור, חומש של אבא שלי, ישן נושן. ויש שם, כתוב, את המאור הגדול, כתוב, קוף, א', ס', ע', פ', א'. ואני שובר את הראש כבר 40 שנה לדעת מה ראשי תיבות הזה, ואני לא יודע. והמאור הקטון כתוב ג' סמך עין שין א'. אמר לו, בוא אני אגיד לך, הגדול זה פירושו הראשי תיבות, קטן אינו סמוך על שולחן אביו. גדול זה לא גדול וקטן כמו שאתה חושב, שזה היה גדול וזה היה קטן. הרי הם היו שניהם אותו דבר, שהוא ברא את שני המאורות הגדולים, שניהם אותו גודל. גם הירח היה בגודל של השמש. אז הגדול, למה נקרא גדול? הוא למעשה לא גדול, הוא קטן. רק מה, אינו סומך על שולחן אביו, זה נקרא גדול. הרי הגמרא אומרת בבא מציאה, אם ילד מצא מציאה, זה שייך לאבא שלו. אבל אם הילד הזה, מתי, כשהוא קטן למטה מגיל מצוות, אם הוא לא סומך על שולחן אביו, זאת אומרת, הוא לא אוכל אצל אבא שלו, יש לו דירה משלו, או הוא מתפרנס בעצמו, היו כאלה שהיו כמו רבי פנחס בן העיר. מגיל 7, הגמרא אומרת, מסכת חולין, הוא לא רצה ליהנות מאבא שלו. אמר לו, אתה מספיק יגעת בי, אני יכול לעבוד, היה עובד כמה שעות ביום, מתפרנס מזה, מזה קונה בגדים, קונה אוכל מעט שמספיק לו, והיה גר לבד וחי ולמד תורה וכל ימיו לא נהנה משום אחד. לכן רבי פנחס בן העיר עד היום, תראה, אין לו מצבה. אתה תראה מה עשו, עשו גדר מסביב, אז אנשים אומרים זה בגלל לעשות הקפות, כל אחד ממציא המצאות, זה לא נכון. הסיבה הייתה, כתוב בפירוש, תיקח ספר חיבת ירושלים, כתוב שם בפירוש, בנו לו מצבה, והוא הזהר אותם, אמר להם, אני לא נהניתי משל אחרים, בבקשה אל תבנו לי מצבה. לא שמעו בקולו, בבוקר קמו, ראו את כל המצבה מנוטצת לרסיסים. אחרי זה בנו עוד פעם, אחרי בא עוד דור, בנו עוד פעם, אבל זה לא יפה, מה רבי פנחס בן העיר ואלי מצבה, בנו. פעם שלישית הוא הזהיר אותם שהם ימותו בסוף. אז הפסיקו. מאז, אחרי זה פחדו שעיריית צפת, העירייה והעסקנים שם, פחדו שהם יבואו, יסללו את המקום ויחריבו את זה. כמו שהחריבו הרבה קברים. אז בנו מסביב גדר, אז הוא לא רצה להנות משל אחרים. אתה יודע, רבנו, הרב חידה למעלה, ילך להתפלל על קבר שלא נהנה מאחרים. זה צדיק שהתפילה שלו עושה פירות בשמיים. אז הנה רבי פנחס בן העיר, או תיקח את קבר שמואל הנביא. תן לך, יש לנו את שמואל הנביא פה בירושלים. שהוא שקול כמשה ואהרון. והגמרא מעידה עליו שלא נהנה משל אחרים. כתוב, תשובתו הרמתה, כי שם מים היה לוקח איתו ולא רוצה ליהנות משל אחרים. מרן חכם עובדיה, העיד על מור אבי עליו השלום, הוא היה פה פעם בהזכרה שלו. אמר, אני מעיד עליו שכוס מים לא שתה אצל מישהו אחר. אני הוא היה אצלי בבית, אבא, במשך 2 שנים. כל שבת היה בא, משעה 2 עד 8 בערב היינו לומדים יחד. כל שבת. ואפילו כוס מים לא הסכים לשתות. מוצאי שבת אחת, עשינו הבדלה, אמר לי, בן ציון, תכיני חצי כוס תה, איך שאני אוהב. והוא אוהב בלי הרבה סוכר, חצי כפי, ותה בהיר. ואם היה קצת כאב, לא ישתה אותו. אז אני הלכתי, הכנתי בעצמי, איזה שמחה הייתה בבית, הוא שתה אצלי חצי כוס תה. זה היה נס.
אז תאר לך, יש צדיקים שלא נהנו מאחרים, התפילה שלהם עושה פירות. זה המעלה. אז לא כל אחד זוכה לזה. אז זה מעלה גדולה. אז זה שהוא אמר קוף א', סמך, עין, פה, א', קטן אינו סמוך על שולחן אבי. זה לא סמך שין, טעיתי. אחרי זה הקטון, גדול סמוך על שולחן אבי. ג', סמך, עין, שין, א'. זה הגאו מבינה, במקום פתר את ההידה וגילה את הסוד של הדבר הזה. אחר כך הוא אומר, ואת המאור הקטן ממשלת הלילה, כותב הרב רבי משה נג'רה. אני רציתי לפתוח לראות בדיוק את התאריכים שהוא נולד, לא הספקתי היום, אז אני כאן פספסתי משהו. רבי משה נג'רה, הוא היה גאון גדול היה, אז הוא כותב, איפה... הוא אומר, הוא שואל, רגע, מה כתוב כאן? אני אפילו לא רואה. לא יודע. טוב. אז הוא אומר, איך נהיה... כל הכבוד. אתה לא מפחד מהידקים? הוא שואל, אני לא רואה. כן. הוא שואל שאלה מעניינת מאוד. הזכרתי. אפילו המשקפיים שלך מזכירים לי משהו. קוראים לי בזיכרון. זו סגולה. כן. הוא שואל, כתוב שם, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. שימו לב על הפסוק. איזה דקדוק הוא שאל. כתוב את שני המאורות הגדולים, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. את המאור הגדול ממשלת היום, המאור הקטון ממשלת הלילה, ואת הכוכבים. למה לא כתוב ויעש את הכוכבים? כתוב ויעש את שני המאורות הגדולים, ואנחנו יודעים, לפי האסטרונומיה היום, ולא רק האסטרונומיה, סליחה, רבי שלמה בן גבירול, קראת כתר מלכות בכיפור? יפה. כתר מלכות בכיפור, מובא, אמרתי לך שיש עדות של מי כתב את זה, נו, אתה זוכר? לא. הרמב"ן. הרמב"ן העיד, כך כתב הרמב"ן, שהיה זקן אחד בדורו, הוא הכיר אותו, שהזקן הזה, הודיעו לו, הוא היה חולה בגיל 60, והרופאים התייאשו ממנו. אז לא ידעו מה לעשות. אז הוא ידע מזה, שאין רפואה. קיבל על עצמו, אמר ריבונו של עולם, אם הוא יהיה בריא, כל ליל כיפור אני אקרא כתר מלכות לרבי שלמה בן גבירול. יש שם איזה שבחים לקדוש ברוך הוא. אומר, ועשה כן, ואני ראיתי אותו וחי יותר ממאה שנה. תראה מה זה. אז רבי שלמה בן גבירול שם מתאר את הכוכבים, את הגדלים, את הגדלים שלהם. בעיקר כוכבי הלכת. שבתאי, צדק, מאדים, חמק, נוגה, כוכב, לבנה, כל אחד ואחד, מה הגודל שלו. אז ריבונו של עולם, הכוכבים זה לא איזה ניצוץ קטן. זה רק בגלל שהם רחוקים מאיתנו, הם נראים לנו כאלה. הירח זה הכי קרוב, חוכמה, עלו לירח, אז מה? אבל נראה אותך עולה למאדים, עולה לשבתאי, עולה לצדק, עולה לשאר הכוכבים, לנוגה ועוד. ואיזה, הם פי כמה, יש כאלה פי כמה מכדור הארץ. אז למה לא כתוב את הכוכבים? זו השאלה שרבי משה נג'רה שאל. אתה יודע מה הוא תירץ? תירוץ מדהים. הוא אומר, בשעה שמיעת את הלבנה, אז הלבנה התנפצה. ומהרסיסים שלה נהיו כל הכוכבים. תראה איזה מהפכה הוא עשה בפירוש כאן. שאתה תבין מה קרה פה. אז ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. את המאור הגדול ממשלת היום, המאור הגדול ממשלת הלילה. תעצור רגע. זה אתנח. מיד הלבנה כתרגה ואמרה, אפשר לשני מלאכים שישתמשו בכתר אחד. אמר לה, לכי ומעטי את עצמך. כשהמעיטה את עצמה, היא התנפצה. כאילו מישהו זרק אותה, או שהיא קפצה, אני לא יודע מה היה שם. אבל קפצה. ומהניפוץ שלה
כל הכוכבים שאתה רואה בשמיים זה חלקים של הירח. זה כותב רבי משה נג'רה. זכותו תגן עלינו. אז לכן לא כתוב ויעש, לא השם עשה, היא עשתה את זה. לכן הפסוק אומר, הפסוק מעיד, תראה מה, כמה צריך לדקדק בתורה הקדושה, איזה מתוקה התורה שלנו. ואת הכוכבים, ואז ייתן אותם אלוהים בקיעה השמיים להעיר על הארץ. אז קבע אותם, בסדר. כל החלקים האלה, אז זה הצבא, עכשיו מובן שהגמרא אומרת שהתנחמה שיש לה את הכוכבים. זה למעשה, הוא אומר את זה שלי, זה חלקים שלה שהתנפצו. השמש לא התנפצה, אבל הירח התנפצה. אז ויתן אותם אליהם בקיעה השמיים להעיר על הארץ ולמשול ביום ובלילה ולהבדיל בין האור ובין החושך וירא אלוהים כי טוב. אז זה היה הסדר שעשה הקדוש ברוך הוא בעולם. מה אתה שואל? רגע, פה יש מישהו. כן, חבוד, מה כבודו אומר? לא שומע אותך. לא, אז זה החלקים, סליחה, הירח היא הייתה הרבה רחוקה, הייתה באותו גובה שהשמש נמצא. הרי השמש היא הכי רחוקה מאיתנו. אוי ואבוי, כך המדענים היום אומרים, שאם השמש הייתה קצת יותר קרובה, בעוד כמה קילומטר לכדור הארץ, כדור הארץ היה נשרף. ואם הייתה קצת יותר רחוקה, היינו נקפאים. מי העמית השמש במקום הזה? בדיוק, חמורים שכמותם. תראה איזה אהבלים. הוא, הקדוש ברוך הוא העמית השמש שם. והירח היא הייתה עם השמש באותו מסלול. אז היא ירדה למטה, אתה רואה שהירח הרבה יותר קרובה לכאן. לפי המדידות שיש בתורה הקדושה, בגמרא, הירח רחוקה מפה 21 מיליון קילומטר, זה הכל. בשביל זה, בשלושה ימים הם יכולים להגיע לירח. זה פשוט, חשבון פשוט, תעשה, של 500 אמה, 500 מעלה, 500 ביום, 500, איך זה נקרא? פרסה. כן. אז ההבדל בין רקיע לרקיע, והיא ברקיע השני. אז זה העניין. אז החלקים של הירח עלו יותר למעלה. אז זה הכוכבים שהם נמצאים הרבה יותר גבוה. הם רחוקים מאיתנו במיליונים של קילומטרים. לא מה שהירח. הירח היא הכי קרובה לכדור הארץ. אז לכן היא משפיעה על כדור הארץ. מה הכוכבים? הכוכבים האלה שהתנפצו זה הנוגה והשבתאי או שזה כוכבים אחרים? גדול מה? הכוכבים שהתנפצו מהירח. נו. השבתאי והנוגה. כן, בדיוק. ולא רק הם. כל המיליון הכוכבים שאתה רואה. זה הצבא שלה. אז עכשיו מובן מה שהגמרא אומרת שהוא נתן לה, פייס אותה, נתן לה את הכוכבים. זאת אומרת, נתן רשות לכוכבים שלה להישאר ברקיע, אז זה מנחם אותה, על זה שהיא קטינה את עצמה. ואחר כך, ראה שלא התפייסה, אמר, הביאו עליי קורבן, כפרה, הביאו עליי כפרה על שמיעטתי את הירח. לכן הגמרא אומרת, תשים לב, שבכל הקורבנות, צעיר עזים חטאת, כתוב, צעיר חטאת תכפר עליכם. ואילו בשעיר של ראש חודש לא כתוב כך. ואנחנו אומרים בתפילה של ראש חודש שונה מכל התפילות. ואיך אנחנו אומרים? כאשר רשע עוד השם אמר לך נתת הזמן כפרה. עושיר חטא תכפר באדם, זיכרון לכולם היה, תשועת נפשם מיד צונה. מזבח חדש וציון תכין, ועולות ראש חודש נעלה עלם. עושיר עזים נעשה ברצון, בעבודה בית המקדש שמח כולנו. איך אנחנו אומרים לו, כאשר ציוויתם ותורתך כאמור. מה פירוש? למה שמה כתוב כאשר ציוויתם וכאמור? בשאר התפילות, כל החגים לא כתוב שציווית אותנו. למה שמה כתוב כאמור? מפני שאנחנו מזכירים שעיר חטאת תכפר, ועל מי לכפר? כביכול, עליו. אז איך, זו חוצפה מצידנו, חלילה, לומר לו
שאנחנו מביאים צעיר לכפר. אז אנחנו אומרים לו, סליחה שאנחנו אומרים את זה, אבל אתה אמרת, כאמור על ידך, שתביאו עלי צעיר לכפר עליכם, לכפר על ה... על ה... על ה... שיעדתי את הירח. אז זה יפייס את הירח בזה. אז רק כבר, מה אתה? שב פה, אתה, וגמרנו. הוא תייר, משרד התיירות. כן. בקיצור, זה הסדר, בוא, אנחנו צריכים לזה. עכשיו מה נשאר? נשאר לנו הדגים. הדגים עוד לא דיברנו. כתוב באיזה נביא זה, ויעש אדם כדגי הים. מוישלה, איזה נביא אמר את זה? ויעש אדם כדגי הים. תנחש, אולי יעלה מזלך. מה? לא, אתה אומר שלוש. תגיד ארבע, חמש, למה אתה אומר שלוש? אז בוא אני אגיד לך, הבקוק אמר. ויעש אדם כדגי הים, בפרק א', שם הוא אומר כדגי הים. שואלים רבותינו, מה הדמיון לדגים? אז הגמרא אומרת, ויעש אדם כדגי הים, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אל תהיו כמו הדגים האלה. מה הדגים? הדגים מה הם אוכלים? הגדול אוכל את הקטן. ככה זה. אני אגיד לך את הפעם אחת, אספר לך סיפור מהילדות שלי. היינו בגיל 12-13 בישיבה, תורת יוסף היום. אז עשו לנו נסיעה, נסענו לנמל חיפה. היה איתנו חכם בן ציון אבא שאול עליו השלום. אני הלכתי שם בנמל לראות, ראיתי ליד אונייה אחת, פתאום אני רואה מלא דגיגים קטנים. המון, וזה ריתק אותי, רציתי לראות מה זה. אני מסתכל, בעומק של הים הם נמצאים, אני לא אגזים, בעומק של איזה 2 מטר, אולי מיליון דגים זה קצת, והם נמצאים בעיגול. ומה קרה? באמצע יש דג אחד טורף, והם מסביבו. הם סוגרו עליו. זאת אומרת, הם עשו מלחמה נגד גוג ומגוג. אז אתה רואה את הדג, ואני רוצה לראות אותו, מי כעת, מה יהיה? והוא מנסה, וכל רגע שהוא זז לפה, הם באים עליו מכאן. והם מסביבו הקיפו אותו בעיגול. והעיגול גבוה, 2 מטר, אני לא מגזים. עכשיו, האוטובוס התחיל להתמלות, וכולם, ואומרים שבן ציון נמצא שם רחוק. אז מי בא, לא פחות או לא יותר חכם בן ציון. אז אמרתי לו, רגע, רגע, יש פה משהו. אומר, מסום, אין לנו זמן, צריכים לנסוע, אנחנו צריכים לנסוע. ואני עזבתי באמצע והלכתי. מה נהיה בסוף, אני לא יודע. לא. עד היום אני שואל את עצמי, מי נמצח בסוף? אבל תראה מה זה דגים. אז הדגים, אחד בולע את השני. אלה מה עשו? איזה 10 מיליון דגים הגיעו, אני לא מגזים, אולי 10 מיליון היו. כל מיני צבעים עשו יד אחת, בואו נתקוף את הדג הזה ונראה לו מה זה. אז, ומה נהיה בסוף? אני לא יודע מה ההמשך. זה עיין בספרים. אז אומר, מה העניין של הדג? אומר, תראה את הדג, אם אתה רוצה לצוד, רק בפה שלו אפשר לצוד. שים חכה, החכה זה הולך כמו צ'ינגן, אתה יודע, זה הולך כזה בעיגול. שים שם פיתה, חתיכת פיתיון, או בשר, או כל דבר אחר, תזרוק לים. ואז אתה מרגיש משיכה, הדייג הוא מרגיש, אז הוא מיד מסובב, ועולה דג. לפעמים יוצא איזה דג מזופת, פעמים איזה קריש, פעמים... תלוי מה יוצא. הוא לא יודע, הוא זורק חכה, יוצא מה שיוצא. אז יוצא דג בפה שלו. אומר, ככה גם ישראל, במה הם נתפסים, חס ושלום, אם חס ושלום מדברים דברים בטלים. צריך להיזהר על הפה. הכל בפה. כל עמל האדם לפיהו. אבל אם הוא לומד תורה, זוכה לכל טוב שבעולם. לכן אמר הנביא, שובה ישראל אדוני אלוהיך, כהו עמכם דברים, ושובו אל אדוני. אמרו אליו, תשא עוון וקח טוב, שלמה, פרים, שפתן. זאת אומרת, תלמד תורה ותלך, תבקש מהקדוש ברוך הוא מה שאתה רוצה. אז הוא ייתן לך. אז זה דיבור. אחר כך אמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. הגאון מווילנה אומר, מה זה נעשה אדם? למי הוא אמר נעשה אדם? לשון רבים. הגמרא אמרה שהוא התייעץ עם המלאכים.
אמר להם, כל אחד מאיתכם ישים משהו באדם. אז כן, באדם יש הכל מהעולם, אחרת העולם לא היה קולט אותו. הגמרא אומרת, עכשיו תאר לך, יש אחד נוסע לארגנטינה, אחד נוסע להודו, אחד נוסע לשנחאי, אחד נוסע לסין, אחד נוסע ליפן, כל אחד לאיזה מקום. והארץ קולט אותו, פתאום הוא מתיישב שם. למה? יש בו חלקים, יש בנו חלקים מכל כדור הארץ. לכן גם המדרש אומר, בארץ לא עבר באיש ולא ישב אדם שם. אמר לא עבר באיש, למה כפל והחזר ואמר ולא ישב אדם שם? אומר המדרש, אדם הראשון הוא ישב בכל מקום ומקום בכדור הארץ. כל מקום שאדם הראשון ישב, נבנתה שם עיר. אז אם ראית עיר בנויה, לא סתם היא נבנתה שם, דווקא בנקודה הזאת. תאר לך, יש לך למשל במערב אמריקה, הרי כל פעם יש צופות, טייפון, חכה עוד מעט מגיע החורף, חכה ביידן, איזה כאב ראש יהיה לו. אז מגיע הסופות, ואיפה הם גרים, הטיפשים האלה? בשפלה, זה מקום נמוך מתחת לפני הים. הרי לוס וגאס, יש שם עוד איזה, ניו איירליינס, שהיה לפני כמה שנים, היה שם שיטפונות, כל העיר טבעה. למה? כי העיר עצמה בנויה מתחת לפני הים. מטומטמים עושים דברים כאלה, אבל משוגעים, אמריקאים. אין כמו אמריקאים משוגעים בעולם. ארץ בלתי, האפשרויות הבלתי מוגבלות. אז הם בנו שם את המדינה שלהם. אז הלכו שם, מתו אלפים רבבות, זה יותר מסיעה, זה היה, עוד מרן היה חי, אני זוכר שהוא אמר גם למה זה קרה. אז התקשורת קפצה עליו. אז שם מתו אלפים בשיטפונות שם, היה צונמי והיה זה סיפור לא רגיל. אז הגאון מווילנה אומר, יש מסכת עירובין. מסכת עירובין אומרת, אם לא היינו מקבלים את התורה, היינו לומדים זריזות מהנמלה, כמו שאמר שלמה, לך נמלה עצל, והיינו לומדים עריות מיונה, היונה יש לה בת זוג, הוא אף פעם לא עוזב את הבת זוג שלו, ולא היא לא עוזבת אותו. ותמיד הם יחד, מיום הלידה, שני ביצים, זכר ונקבה, עד יום מיתתם. ככה זה. אחר כך, וצניעות מחתול. חוץ מכותכם, כשהיא צריכה לעשות מה שהיא צריכה, אז היא חופרת בחול, באדמה, עושה מה שעושה ומכסה. אז זה גם שהאדם ילמד צניעות מחתול. אז הוא אומר, זהו נעשה אדם. שהמלאכים, מלאך שממונה על החתול, אמר לו, תביא את הצניעות. מלאך שממונה על העריות, תביא את של היונה, וכן על זה הדרך. אחר כך הוא אומר, אבל מה זה בצלמנו כדמותינו? משך הרי אצל הקדוש ברוך הוא, אין לו דמות. אנחנו ככה אומרים, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אז מה שייך בצלמנו? רבנו הרי כתב שלאדם יש ימין, שמאל ואמצע. ולכן כתוב בפתח אליהו, מה הוא כותב? בעון, חד אריך זה צד ימין, וחד קצר זה שמאל, וחד בינוני זה לא אריך במידה, אלא הנהגה, הנהגה שנותנת. זה שפע, זה צד ימין. הנהגה שמקצרת זה הגבלה בצד שמאל, והנהגה ממוצעת באמצע, זה קו האמצעי. אז זה בצלמנו כדמותינו. אבל הפירוש של הפשט שכל המפרשים, פתחתי לראות מה הם מפרשים, הצלם, הם מסבירים, זה סוג בן אדם. יש בן אדם שמח ויש בן אדם עצב. למה? הוא נברא בצלם של שמחה, זה צלם של עצבות. הוא נוטה יותר לעצבות. אחר כך יש אדם שהוא נוח ויש הוא עצבני שאי אפשר לדבר איתו. אתה מדבר איתו מילה כבר הוא מתפרץ. ויש, אתה יכול לדבר איתו כל מה שאתה רוצה. קר מזג, מבסוט על הכיף כיף. אחר כך אותו הדבר, יש אדם שהוא מאיר פנים ויש אדם כל הזמן כבוי פנים. כזה, מה אבס אומרים בערבית? אבס, מה זה אבס? זה חמוץ, פנים חמוצים. כל הזמן פרצוף שלא חמוץ. אז אותו, אין לו פרצוף בכלל. עכשיו, מה זה דמותנו? דמות?
אומר דמות זה גוף עם רמח איברים ושסע גדים. דמות זה כבר ציור, ציור אדם. זה ציור אדם. אז זוהר הקדוש כתוב אותו, אותו דבר, כותב שצלם ודמות זה עוד יותר אופרת. צלם זה הגבר והדמות זה האישה. לכן אנחנו אומרים בשבע ברכות, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי עד. אז זאת אומרת, לחתן ולכלה אנחנו מברכים אותם, שזה יהיה צלם וזה דמות, שהאישה תהיה האישה והאיש יהיה האיש, הגבר, ולא יחליפו ביניהם תפקידים ויתחיל להיות סכסוכים וחיכוכים ביניהם. אז ככה ההנהגה תמשיך באופן מסודר. הרב צרור המור, רבי אברהם סבא, זה לסיום, כותב שחס ושלום שלמעלה יש לזה ציור, מה זה בצלמנו וקדמותינו, אלא הוא אומר, זה הנהגת העולם, איך האדם יתנהג בעולם הזה. עכשיו הוא אומר כך, שהקדוש ברוך הוא שליט אמר לאדם הראשון, אני יחיד בעולמי, אתה יחיד בעולמך, ולכל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו יש לו שלטון על הטריטוריה שהוא ממונה עליה. זאת אומרת, גם על חיית השדה, שהוא אומר להם אחר כך, מוראיכם וחיתיכם יהיה על כל חיית הארץ וכולי, אז אפילו החיות מפחדות מבן אדם. הגמרא אומרת, נו, אנחנו רואים כעת שחיות לא מפחדות, בן אדם נכנס לכלום, ואריה טורף אותו, בן אדם זה, ולמה? אז אומר, אין חיה טורפת, אלא אם כן נדמה לו כבהמה. כשהאדם עושה עוונות, אז הצלם האלוקי מסתלק מעליו, ומה נהיה לו? פרצוף של בהמה. אז האריה רואה את הבן אדם הזה, שהוא בעל עבירות, הוא חושב שזה איזה כבש, הוא אומר, בוא נאכל אותו. אבל אם היה רואה שזה אדם, לא. כמו המעשה, רבנו חיים בן עטר, שבא מולו אריה, והוא עמד מולו, והאריה ברח. היה במדבר. הלכו במדבר, והאריה ברח ממנו. וככה מסופר על כמה גדולים שהיו. היה אחד צדיק, אחד שפעם, לא היה מעשה, במדבר, הוא עשה איתם תנאי, שהשערה ביום שבת חונה. הגיעו לאיזה מקום במדבר, ראש השערה אמר, לא, זה מקום מסוכן, אני מכיר את המדבר הזה. יש פה מלא עריות, הם בלילה באים, ויכולים לטרוף אותנו, מה אנחנו נעשה? הוא נשאר. והוא נשאר, וכולם המשיכו. הוא נשאר עם המשרת שלו. עכשיו הגיע, פללו, עשו קבלת שבת, בואי קלה, ושרו, והתפלל תפילת ערבית. גמר תפילת ערבית, אמר לו, תביא את היין, יאללה נעשה קידוש. ויאללה נעשה קידוש, הגיע אריה. ואריה עושה, מה הוא עשה לפני שבת? הוא עשה עיגול מסביב. ואמר, אני משביע כל העריות הדובים שלא יעברו את הגבול הזה. עשה עיגול. אז הארי עמד ליד העיגול, והמשרת מתחיל לראות. הוא מזריק לו את היעיד, ובבחורת לו היעיד שלו, הוא נותן לו את היעיד. הוא אומר לו, תשתוק, הנה הארי עומד. ואז עשה קידוש, הכל בשקט. הוא אומר לו, עכשיו סעודה, מוציאים את הבשר, הארי עושה, הוא רוצה גם לאכול, הוא אומר שקט, שותק. ואוכלים ושרים, שרים שירי שבת, כל החיות באו מסביב, והיה איזה שמחה וצהלה, הרוויחת המזון, רצה והחליצנו, ונעת תהי צרה ויגום ביום מנוחתנו, אמרנו על חיילנו עולם שכולו שבת, ומנוחה לחיי העולמים. לכן אז הדרך, אחרי זה, גמרו את ליל שבת, המשרת לא היה נרדם בכלל, והיה אריה נשאר שם ועוד האריות שם, והיה שמחה גדולה, וכל החיות באו לראות את האטרקציה, במקום שאנחנו נלך לראות את גן החיות, הם באו לראות מה קורה שם. בקיצור הדברים, עד מוצאי שבת. מוצאי שבת עשו הבדלה, גמרו, פתאום האריה נכנס ומתכופף. אומר לו הרב למשרת, תעלה.
אומר, בעד יעלה, הוא יבוא, יטרוף אותי. הוא אומר, תעלה, אתה לא רואה את האריה מתכופף? והאריה עושה לו ככה בראש, כן, יאללה. אתלה. חבוד. אז ענה הרב, תפס באריה, וטס איתם, הגיע לעיר, והוריד אותם בעיר שלהם שישר. עקפו את השערה. חזרו אנשי השערה, אמרו להם, איפה הרב? אמרו, אכלו אותו, חיות, איזה אכלו אותו, הוא אכל אתכם, בואו תראה, בואו תראו, מה הוא עשה פה, מאומה. כל השכונה יצאה, כל העיר, הילדים, צעדה ושמחה. אמרה, עם אריה, זה קראו לו רבי אריאל אחר כך. זה, אתה רואה מי ששומר את השבת, הקדוש ברוך הוא שמור את עם ישראל,